בסוף מה אנשים רוצים? אנשים בדרך כלל, גם עצמאים אגב, לא מחפשים להיות מולטי מיליארדרים. כאילו הם אומרים, אוקיי, כשכיר אני לא יכול להרוויח, בוא נגיד, יותר מ10,000 שקל, אני רוצה רמת חיים מסוימת, אז בוא נהיה עצמאי כדי שאני אוכל להרוויח יותר כסף ולאפשר לעצמי רמת חיים סבבה במדינה הזאת. אז שלום וברוכים הבאים לפודקאסט שלי מדברים ביזנס. היום אני מארח בן אדם שהוא מהאנשים שאני יותר מעריך ברשת, מהאנשים שמדברים יותר לעניין ומדברים דוגרי, מדברים לפרצוף, שלא מייפים את האמת. היום אני מארח את ליאור. ליאור, מה נשמע? בסדר גמור, איזה פתיחה. כן, ראית? אנחנו באנו מוכנים מהבית, אמרתי, לא משחקים פה. כן. אני רוצה קצת שתספר לי על עצמך. אני רוצה לשמוע מי אתה. בטוח יש אנשים שלא מכירים את ליאור. כן, אז אני ליאור דה סילביה, ואני בעל עסק לתכנון פיננסי, בעיקר לבעלי עסקים. כל מה שאני עושה זה לעזור לעסקים להרוויח יותר כסף מהעסק, לדאוג שיש להם יותר כסף כל חודש מחדש, בין אם זה בניהול תזרים נכון יותר, בין אם זה בלהרוויח יותר כסף, בלחסוך במיסים, וזה מה שאני עושה. אוקיי, אני לוקח טיפה אחורה, בן כמה אתה? אני בן 25 עוד מעט, 24 כרגע. 25 שמתעסק בניהול פיננסי לבעלי עסק, איך הגעת? מאיפה? תמיד עניין אותי העולם הכספי, אבא שלי היה עצמאי כל החיים שלו, והוא היה עצמאי בתחום הבנייה, קבלן בניין, ואיפשהו ראיתי שאנשים באותו מצב כמוהו, כלומר בעלי עסקים שיש להם עסק לקבלני בנייה או לא משנה מה, אתה רואה שהם גרים בשכונות יקרות יותר, נוהגים על רכבים יקרים יותר, כאילו איפשהו רמת החיים שלהם גבוהה יותר. ואצלנו אני רואה כאילו בתור ילד בן 9, בן 10, בן 11, שהייתי אפילו עובד איתו בחופשים מהבית ספר, לא יודע כמה זה חוקי, אבל הייתי עובד איתו בחופשים מהבית ספר, ואז פתאום אתה רואה את הדבר הזה, ואתה אומר בונה, כאילו, איפה הבעיה? כאילו, כן יש לו עבודה, הוא כן כביכול, אם אני מקביל את זה להיום, הוא כן משווק, כן מוכר, כל הזמן יש פרויקטים, יש דברים, אבל איפשהו לא נשאר כסף. וכשהתבגרתי הבנתי שבסוף זה נופל בניהול הכלכלי, בניהול הכספי של העסק. כאילו בדברים הקטנים יותר. זה לאו דווקא דברים קטנים, כאילו אנשים בסוף חושבים שאם עכשיו יש לי עסק שיש לו שיווק, יש לו מחירות, אז העסק הכל טוב, אבל זה לא נופל רק שם, כאילו בסוף ברגע שאתה כבר משווק ומוכר ויש כסף, הבעיה העיקרית והאמיתית של העסק שלך תהפוך להיות הניהול כספים. אוקיי, אז בן אדם בן 25, מתעסק בניהול כספי של בעלי עסקים. אני רוצה לדעת הרקע, מאיפה? אוקיי, אז בעצם כבר כשהייתי ילד קטן בגיל 8, 9, 10, אז ראיתי את אבא שלי, שהוא עצמאי כל החיים שלו, והוא מתעסק בענף הבנייה, כאילו היה, אז בזמנו היה קבלן בניין, כל הזמן היה בונה וילות, עניינים וזה. עכשיו שאתה בונה פרויקטים כאלה, אז מחירה זה לא עכשיו 2,000-3,000 שקל, כאילו בסוף זה מחירות גדולות של לפעמים מאות אלפי שקלים, ואפילו הייתי עובד איתו לפעמים בחופשים וזה. ואתה רואה באיזשהו מקום שאנשים שעובדים באותו, בעצם קולגות, שעובדים באותו תחום כמוהו, עושים את אותה כמות פרויקטים, אותו כמות שיווק, אותה כמות מחירות, והם נוהגים על רכבים יקרים יותר, הם גרים בשכונות יקרות יותר, ואנחנו איפשהו שם מאחור. וכשחקרתי וגם כשהתבגרתי הבנתי את זה יותר לעומק, פתאום הבנתי שהבעיה האמיתית זה הניהול הכספי בעצם, הניהול הכלכלי של העסק, שבעצם מונע מהשיווק והמחירות שהיו בסדר גמור, מונע מהם להיות בעצם מנוע של העסק. ובאיזשהו מקום זה לקח אחורה את העסק במקום לקחת אותו קדימה, כי אני חושב שאם עכשיו כל הכוח שאני מכניס, ואני בטוח שנדבר על זה יותר בהמשך, אבל אם כל הכוח שאני מכניס עולה לי יותר כסף ממה שבעצם אני מקבל ממנו, אז ככל שאני אכניס יותר לקוחות, ככה המצב שלי יהיה הרבה יותר בעייתי. נכון. וזה קורה ללא מעט עסקים, ובסוף זה מה שאני בא לתקן. אז זה בא מהמקום הזה, ואיפשהו... כאילו, אתה אומר, הערך שאני נותן גבוה מהתמורה שאני מקבל. כזה. בדיוק, כן. ואני יכול להגיד לך גם יותר מזה, כאילו, אחר כך גם אמרתי, אוקיי, בוא ננסה כל מיני כיוונים. תמיד זה היה בעולם הכספי, כאילו, מגיל 21 בערך, מהרגע שהשתחררתי, עבדתי רק בעולם הכספי, בין אם זה ביטוח, שוק ההון. מה עשית באמת אחרי שהשתחררת? סתם, מעניין אותי, טיול? לא היה טיול. השתחררתי, אם אני שנייה חוזר אחורה, אז השתחררתי אחרי 2 ניתוחים בכתף, הייתי לוחם ביחידת מגלן, ואז היה פציעה, עניינים וזה, 2 ניתוחים בכתף, ובמקום להשתחרר לצורך העניין 7 חודשים אחר כך, השתחררתי 7 חודשים מוקדם יותר. הייתי אמור לחתום קבע וזה, אז השתחררתי מוקדם יותר. עכשיו, זה לא רק שלא היה לך כנס משתחררים ודברים כאלה שאתה חוטף כפה, חטפת כמה כפות, כי פתאום אתה גם אחרי ניתוח ואתה לא יכול לזוז מהבית, אז אתה לא יכול לעשות שום דבר. זה מנטרל אותך מכמה כיוונים כזה. כן, ובנוסף לזה, קורונה. יפה. אז כאילו, שילוב הכל מעניין, מהכל. שילוב מעניין. כן.
נגעת בקורונה וגם בה, אני רוצה שנתמקד אחר כך, אבל. עכשיו מעניין אותי שאלה אחרת. אתה דיברת על אבא שלך, על זה שהוא קבלן, על מה שהוא עושה. עכשיו, אתה בתור ליאור זילביה, בן 25, שיש לו ידע. מה היית באמת נותן טיפ קטן לאבא שלך, בוא נגיד שאתה יודע שהיה יכול להרים אותו. תשמע, זה כאילו, עזוב זה טיפ קטן, זה כאילו, זה הדבר הכי פשוט שיש, כאילו, בוא פתח עוד חשבון בנק, כאילו, ברמה כזאת, שכאילו, המון כאילו הפרדה בין החשבונות בנק. כן, בוא תפריד רגע, תבין שיש לך חיים אישיים, יש לך חיים עסקיים, אם עכשיו, אתה רואה שבן אדם כזה, שוואלה, פתאום יש לו פרילנסרים ואנשים שעובדים איתו על כל פרויקט וזה. פתאום אתה רואה שאותו בן אדם מרוויח פחות מהפרילנסר שלו. כאילו, אז או שתהיה אחד הפרילנסרים שלך ותרוויח יותר כסף, או שתלמד איך להתנהל. כאילו, תלמד איך לתמחר את עצמך כמו שצריך, ולא לתת הנחות סתם כי אתה נותן הנחות, ולא לתמחר את עצמך פחות כי אתה חושב שככה צריך וככה השוק. כאילו, צריך... יש הרבה אנשים שמורידים מהסכום כדי שאנשים יחשבו שהם יקבלו יותר כזה. או שמורידים כן, מהסכום כי ככה הם אומרים, תשמע, אם אני אוריד את הסכום ב-400 שקל, יבואו אליי יותר אנשים. זה נכון ולא נכון, כאילו אם תראה נגיד בוא אני אתן לך דוגמה מתחום אחר, תיקח את רמי לוי, הבן אדם, אתה יודע מה אחוז רווחיות שלו? לא. האחוז רווח תפעולי שלו 4.6%, 4.6%, אבל מה? בכמה הוא מוכר? הוא מוכר במיליארדים, אז 4.6%, הבן אדם מולטי מיליונר, כאילו הבן אדם מיליארדר, אבל עזוב, כאילו, זה העניין, בסוף אם אתה יכול לתת מוצר, כאילו כמו נגיד רמי לוי, שנותן המון מוצרים ויכול להכיל את הדבר הזה, סבבה, אז תרוויח גם 5%, כאילו, בסוף צריך להבין, מכמה כסף ה-5% רווח האלה נגזר, כן. כאילו אם אתה עושה 5% רווח ממיליון, לא משהו, אבל אם אתה עושה 5% רווח מכמה מיליארדים, נהדר. אז זה כבר משהו אחר, זה כבר אתה מתעסק עם סכום אחר כבר. בדיוק, זה משחק של מספרים. רציתי לדעת איך הגעת, אוקיי, דיברנו על למה הכסף, אבל איך פיזית הגעת ופתחת את העסק שלך, מה מנע ממך ללכת ולהיות שכיר כמו כולם? ללכת ולעשות את אותה עבודה, אמרת, היית בביטוח, עבדת ב1,001 מקומות, מה מנע ממך להישאב למה? כי זה, שמע, זה שגרה שהיא שואבת, זה שואב אותך בפנים, וזה 8-5 רוטינה ואותו גלגל. מה גרם לך לנתק את הפלומבה משם? תשמע, בסוף לעבוד בעסק זה הרבה פעמים כזה מוכרים לך חלומות, בוא תעבוד בעסק משלך, לא תעבוד 8-5, סבבה, לא תעבוד 8-5, תעבוד מ-8 בבוקר עד 10 בלילה, כאילו, זה הרבה יותר גרוע. נכון. כאילו, בסוף, מי שרוצה להקים עסק, הוא לא יכול ללכת להקים עסק כי הוא אומר, זה מגניב. צריך לבוא משליחות מסוימת, כאילו, בסוף, אני הגעתי למקום שהגעתי אליו, למה עבדתי בכל כך הרבה מקומות? כי ידעתי שמתישהו בקצה, לא ידעתי מתי, אני אהיה עצמאי, ידעתי שזה יקרה. כי זה בער בי עוד מגיל קטן. כל הנושא הזה של כל הנושא הפיננסי. זה בער בי מגיל קטן. אני חושב גם שיש לזה קשר בגלל לזה שבאת מבית של עצמאים. תשמע, זה נורא משפיע. זה לא באמת בית של עצמאים, כי בסוף כאילו אבא שלי היה עצמאי, כן, אבל זה לא באמת שהיה כסף, להפך, דווקא כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה צריך להגיד, אוקיי, אם אין לנו כסף, ואבא שלי עצמאי, אני חייב ללכת לכיוון ההפוך, אני חייב להיות שכיר, במשרה טובה וזה, ולהרוויח כל חודש סכום שאני יודע כמה אני מרוויח, אבל אני ארוויח משהו. אבל כאילו זה עדיף על הכאב ראש של בתור עצמאי ובלי רווח. לגמרי, מה זה בלי רווח? כאילו, אתה יודע, אם הוא עובד בתור, לא יודע, שכיר במקדונלדס, מרוויח, כאילו, המון חודשים מרוויח הרבה יותר ממנו. וזה עניין שצריך להסתכל עליו. הבנתי אותך. אני רוצה שניגע בכמה דברים, ויש לנו פה לא קצת זמן. יש לנו לא הרבה, אבל יש לנו לא קצת זמן. כן. אני רוצה שניגע בכל העולם ההשקעות, הכסף מהיר, מחירת חלומות. כן. זה משהו שרץ נורא חזק עכשיו, בשנה וחצי האחרונות ברשתות. כל העניין שאנשים אומרים לך, בוא לקורס שלי תוך 48 יום, אני אעשה אותך רווחי לפנים. תוך 48 יום אתה קונה לעצמך וילה בקיסריה, למה? כי אני הגבר שעשה את זה. חד משמעית, אבל חשוב להבין שבסוף כל העניין של ההשקעות, ובוא תרוויח כסף מהר ותרוויח כסף מהר, בסוף זה לא קיים שנה וחצי, זה קיים כל הזמן. בסדר? פשוט בשנתיים, 3 האחרונות, שהרשתות החברתיות התחילו ממש לרוץ חזק וזה, אז אנשים פתאום יותר רואים את זה, זה יותר יומיומי. זה פרץ התודעה כזה. זה יותר יומיומי, כן. אם פעם הפרסומות היו יותר כאילו בעיתון, אז היום הפרסומות הם, בוא תראה את השעון רולקס שיש לי על היד, ותקנה ממני כי יש לי רולקס. אבל השאלה האמיתית שצריכה להישאל, השאלה האמיתית שצריכה להישאל, זה האם הבן אדם הזה, שעכשיו מוכר לי עכשיו, שאני אהיה עשיר אם אני רק אקנה את הקורס שלו, האם הוא בכלל מתעסק בזה? כאילו, סבבה, אז הוא אומר בוא תקנה את הקורס, תהיה עשיר כמוני, אבל מה הביא אותו ליושר? האם הקורס שהוא כאילו מוכר לי, או האם הוא באמת מתעסק במה שהוא אומר שהוא מתעסק, וזה לא משנה התחום, בין אם זה שוק ההון, אמזון, לא משנה, יש מיליון תחומים, בסדר? אבל אם אני שנייה מסתכל על זה ולעומק, ואני אומר, אוקיי, הבן אדם הזה אומר לי שאני יכול להתעשר תוך יומיים.
האם זה הגיוני? ככל הנראה לא, כי אם זה היה נכון, כנראה שכולם היו עושים את זה. כאילו, מה מונע מכל בן אדם אחר לקנות את הקורס הזה? להיות עשיר. כן, כאילו נגיד תסתכל על וורן באפט, זה בן אדם, לדעתי השישי או השביעי הכי עשיר בעולם, וכל ההון שלו הוא נבנה על ידי השקעות. תוך כמה זמן הוא בנה את ההון הזה? תוך 70 שנה בערך. עכשיו, אם הבן אדם הזה בנה את ההון שלו תוך 70 שנה, ובן אדם אחר אומר לך, תוך שנה אתה יכול להגיע למצב שהתיק שלך עושה 500%, בן אדם כמו וורן באפט, אוקיי? ילך ללמוד אצלו. היה לוקח את כל ההון שלו, והיה שם הכל על הבן אדם הזה, היה לוקח את כל ההון שלו, והיה שם הכל אצל הבן אדם הזה, כדי לעשות את הפי 5 הזה. נכון, מסכים איתך לגמרי. אבל עובדתית, זה לא ככה. אז איך אני בתור בן אדם שעכשיו ישתחרר, ואני רוצה ללכת כן לקורס, אני רוצה להשקיע בעצמי, אני רוצה לעשות את ההתפתחות האישית ולהגיע למצב שאני ממקסם את עצמי. איך אני יודע, במי לבחור, מה אתה מסתכל עליו לפני שאתה בא לקנות קורס, מועדון, 1001 דברים שאתה נמצא בתוכם. מה אתה בודק? מה הסקר שאתה בודק לפני? בסוף, בן אדם צריך לראות שהבן אדם שהוא בא לקנות ממנו לא מוכר חרטות. מה זה אומר לא מוכר חרטות? בסוף תלמידים מצליחים והצלחות ולקוחות ממליצים בווידאו, בוואטסאפים, לא משנה, יש לכל אחד. בסדר? זה לא משנה. מה שבאמת משנה זה מה הבן אדם מבטיח לך. אם הבן אדם מבטיח לך, לא יודע, תוך שנה מהיום שאתה קונה את הקורס שלו, אתה בקוקוסים בתאילנד, חוגג, עניינים, ולא צריך לעבוד עוד יום אחד בחיים שלך ושייקים במלדיבים, עזוב אותו. אבל אם הבן אדם אומר לך, בוא, אנחנו לומדים פה אסטרטגיית השקעות לטווח ארוך, אנחנו לומדים איך להשקיע כדי לייצר יותר כסף. את כל הבסיס הוא ממש מזקק איתך. כן, הוא גם אומר לך בסוף, אתה לא תתעשר מזה תוך שנה, זה משהו שהוא לטווח ארוך, זה בן אדם שוואלה, שווה להקשיב לו, לא יודע אם לקנות ממנו, בסוף אתה יודע, יש נוכלים פה ויש נוכלים פה, אבל זה בן אדם שכן כדאי להקשיב לו, ולא בן אדם עכשיו להגיד, אוקיי, עוד בן אדם שמוכר לי חלום. אני רוצה גם שניגע קצת בכל עולם ההתנגדויות. כי בכל דבר שאתה מוכר מוצר למישהו, אתה מקבל מהצד השני התנגדות. של יקר לי, אין לי כסף, אין לי זמן. אני לא כזה מסכים איתך. למה? כי לא תמיד בן אדם, בסוף אם אתה מוכר משהו שהוא טוב, ואתה מוכר משהו שנותן לצד השני ערך, בן אדם לא יבוא ויתנגח בך או יתנגד לך יותר מדי. כאילו אם אני עכשיו, לא יודע, הייתי מוכר לך עכשיו אייפון ב-500 שקל, היית אומר לי יקר לי? לא, אבל כן זה היה כן מעלה חשד, אבל מצד שני. יכול להיות, לא, אבל אתה יודע שזה מקורי וזה, אז... אוקיי, אז לא. בוא נגיד לצורך הדוגמה לא. היית קונה אותו ישר, נכון? היית ישר מעביר לי את ה-500 שקל, והיית אומר לי אם יש לי עוד אחד אפילו. אבל איזה אינטרס יש לך? אבל, יפה, אבל כל העניין הוא, כשאתה מוכר משהו למישהו, האם זה ישפר אותו? לא צריך בהרבה, אבל האם ישפר אותו בקצת? האם זה יהפוך אותו טיפה לבן אדם יותר טוב? עכשיו, זה לא חייב להיות בהכרח בכסף, זה יכול להיות כאילו גם ברמה המנטלית, גם ברמה, כאילו, בסוף כל משהו שאני קונה, כאילו, ככה אני גם מרגיש כלפי עצמי, גם אם אתה עכשיו הולך לזרה וקונה חולצה, אז סבבה, קנית ב-150-200 שקל חולצה, לא חשבת על וואי יקר לי, או שכן, ואם חשבת של וואי יקר לי, כנראה שלא הרגשת בחולצה הזאת כמו שאתה רוצה להרגיש, כי עובדתית אנשים הולכים ללואי ויטון וקונים שם ב-4,000-5,000 שקל בגדים. מישהו אמר שם יקר לי? בסדר, אז לאותו בן אדם כנראה יש יותר כסף, אבל לא משנה, בדרך כלל לא, אבל בעיקר מה שקורה זה שהאם מה שאני קונה עכשיו נותן לי להרגיש משהו אחר. בין אם זה עכשיו קניתי ממך שירות מסוים, ובין אם זה אני עכשיו קונה מוצר, זה לא באמת משנה. זה משנה האם מה שאני קונה גורם לי הרגשה אחרת. ואם אני יודע להעביר לבן אדם הזה בשיחת מחירה, בזה, משהו אחר, הוא גם מקבל משהו אחר. כאילו בסוף אני לא איזה מנטור למחירות, כן? אבל ברגע שבן אדם, כאילו כל הטרמינולוגיה של שיחת מחירה, שאתה מגיע אליי וזה, ואנחנו מדברים, בסוף צריך להבין ששיחת מחירה זה לא שיחת מחירה. זה, אחרי המחירה קורה עוד משהו, אתה צריך לספק לבן אדם הזה שירות. במיוחד שמדובר בעסקים קטנים, כי אם אני עסק קטן, אז אני מוכר לך ואני גם זה שאתן לך את השירות. נכון. אז כאילו... זה one man show. זה לא, הנה בוא נראה איך אני דופק אותו. לא, זה להפך. בוא נראה אם בכלל יש בינינו התאמה, יש פה איזה משהו, יש פה זה, אם אנחנו רוצים לעבוד ביחד. כאילו זה טיפה אחרת. דיברת מקודם קצת על עניין המנטליות. ובתור מישהו שעשה גם וגם, והוא עדיין עשה בעבר בתור שכיר, עבר לעצמאי, בעל עסק משלו, עושה סכום לא קטן, עובד, ברוך השם עובד. אז אתה היית צריך לשנות משהו ברמת התפיסה שלך, תקן אותי אם אני טועה. היית חייב לשנות משהו פה, כדי להביא את עצמך לרמה שאתה נמצא בה כרגע. כי אם היית באותו מחשבה של וואלה 8-5, זה ככה אני רגיל, זה מה אני יודע, ככה זה יהיה העסק שלי. אני עובד מ-8-5, מ-5 תעזבו אותי בשקט, לא רוצה להתעסק בזה. בא לי 8-5, מאיפה כולם אומרים, כסף זול, אני עצמאי.
מה אכפת לי? אני עצמאי. זה לא אפשרי. גם אם אתה רוצה כעצמאי, אם אתה רוצה לעבוד מ-8 עד 5, אתה לא יכול. כן, אבל אני מדבר יותר על התפיסה שלך בתור שכיר ועל התפיסה שלך בתור עצמאי. אני רוצה נורא שניגע בפעולות שאתה עושה ובסדר יום שלך שפתאום נהיה שונה ובקו מחשבה שלך שונה, בבניית הרגלים שהיא כבר לא אותו הרגלים שהיו לך. יש, כאילו, זה מתחלק לשניים הדבר הזה. יש אנשים שכאילו כל הזה שלהם אומר, יאללה, בוא נעשה סדר יום, אימון בבוקר, זה, אחרי זה מסדר את המיטה, זה עניינים, ופה ושם וזה, ובסוף לבן אדם לא נשאר זמן לעבוד. כאילו, בוא שנייה, תבין מה... את כל הזמן שלו שהוא מסדר, הוא מסדר לו לעצמו בכלל. כן, הולך לאיבוד. בבוקר אני קם, כותב מטרות, אחרי זה עושה תודות, וזה, עניינים, ופה מסדר את המיטה, מסדר את הפה, מבלבל את המוח, בקיצור. והפן השני זה להגיד, אוקיי, אני רוצה להכניס לעצמי ביום שלי שעה לעצמי, עוד שעה עם הבת זוג, עוד שעה פה, עוד שעה שם, וכל השאר אני עובד, פתאום הדברים נראים אחרת, פתאום אתה יכול שנייה כן להכניס דברים ללוז, כי כשהיית שכיר לצורך העניין, אז עבדת, כאילו אני באופן אישי, כשהייתי שכיר, אז הייתי, בוא נגיד, באחד התפקידים שלי הייתי איש חינוך, והייתי מתחיל לעבוד בשעה 2 בצהריים, כי הייתי עובד בחינוך בלתי פורמלי, אז כאילו עד שהילדים יוצאים מבית ספר. מה זה חינוך בלתי פורמלי? זה בעצם אתה עובד עם ילדים אחרי שעות הבית ספר שלהם, וכאילו עושה להם כזה... כמו צהרון. כן, מדריך נוער כזה. צהרון. בעיקר הייתי עובד עם ילדים מכיתה א' עד כיתה י"ב. ואז אתה עובד עם כל סוגי, כאילו, אתה יודע, לעבוד עם ילד בכיתה א' זה לא אותו דבר כמו ילד בכיתה י"ב, אבל בסדר. ואתה נחשף להרבה יותר... כן, אתה נחשף לכל מיני דברים. אבל ברגע שאתה עובד משעה 2, זה לא שאתה עד 3 בלילה תישאר ער, כי אתה עובד רק בשעה 2. לא, זה לא עובד ככה, אתה גר באיזה יישוב מעופש בדרום. אז אתה אומר, אוקיי, איך אני יכול לקדם את עצמי? ופתאום כאילו מצאתי את עצמי עובד כל יום 12-13 שעות, כי הייתי עושה עוד דברים מהצד. כאילו היה לי תמיד עסק מהצד. כאילו תוך כדי שהייתי שכיר, הייתי עושה עוד כל מיני דברים. פעם זה היה, הייתי מלמד השקעות בשוק ההון, פעם הייתי מוכר נעליים, כל מיני דברים כאלה. אתה סוחר בשוק ההון כרגע? לא, אני לא סוחר בשוק ההון, אני משקיע לטווח ארוך. הבנתי. אבל כאילו זה מה שהייתי עושה אז בזמנו, וכאילו תכלס, כל פעם שבסוף, גם בגלל זה אמרתי, זה משהו שבער בי מגיל קטן, ובגלל זה גם כשהייתי שכיר, גם שזה, אז חיפשתי איך לעשות את העוד הכנסה הזאת, להביא עוד, לתת איזשהו ערך מוסף, כאילו, זה בסוף קרה. אני רוצה שעכשיו, דיברנו עד עכשיו, אני רוצה שעכשיו נתמקד בך, באמת בעסק שלך, במה שאתה עושה ברמת היום-יום, במה שמניע אותך. אני רוצה, עכשיו בא אליך בעל עסק צעיר, שהתזרים שלו לא טוב. הוא מבזבז יותר ממה שהוא מכניס, או מה שהוא מכניס הולך, הוא משקיע אותו בדברים שהם לא רלוונטיים. ועכשיו הוא בא אליכם שאלה, מה אני צריך לעשות? 3 דברים התחלתיים שוואלה, יתנו לי דרייב להתחלה, יתנו לי, אתה יודע, התחלה נכונה. איך אני יכול לנהל תזרים בצורה נכונה? עכשיו, אני לא מצפה שתיתן את כל הסודות שלך. לא, אין בעיה, אני מצפה, אתה יודע, אני רוצה לשמוע ממך בתור מישהו שעושה את זה, שמע, אתה עושה את זה ברמת היום-יום. כן. אז אני רוצה לדעת בתור מישהו שחווה את זה כל היום, מה אתה יכול לתת לבעל עסק צעיר עכשיו? אתה יודע, זה מצחיק, כאילו, אנשים אומרים, אם אתה עכשיו מגיע ואתה לוקח, כאילו, אם אני עכשיו אתן לך את כל מה שאני נותן באחד על אחד, אני אתן לך הכל, אנשים עדיין לא יעשו את זה. כאילו, נכון. זה לא משנה. אתה יכול לדבר מפה עד מחר, אז שאלה בבן אדם. כי זה גם, תכלס, כל העניין האמיתי פה זה היישום עם הבעל עסק, עם אותו בן אדם, כי זה לא להסתכל על העסק עצמו. כי יש פה בן אדם מאחורי העסק, יש לו חלומות, יש לו שאיפות, יש לו דברים מהילדות שבגללם הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, כאילו, צריך להסתכל על הכל. כן. ובסוף שמגיע אליי בן אדם עם תזרים שלילי לצורך העניין, אז אני רוצה להבין מה הבעיה האמיתית שלו. מה זה אומר? אני שנייה בודק כמה עולה לו לקוח. אם עכשיו עד היום הוא היה מוכר מוצר ב-2,000 שקלים לצורך העניין, וכל לקוח היה עולה לו 1,000 שקל. בסדר? זה אומר שהוא רווחי 50% ברמת העיקרון. אבל אם הבן אדם, שזה פה זה השלב הקדימה, טיפה יותר מתקדם, אם הבן אדם, התזרים שלו, כלומר הכסף שנכנס אליו לחשבון בנק כל חודש, הוא נגיד 300 שקל, ואתה רואה שיש לו הוצאות של 1,000 שקל, שהוא צריך לתת אותם באופן מיידי, אז ככל שיהיה לו יותר לקוחות, ככה הבעיה שלו תהיה יותר גדולה. ככל יפסיד יותר בעצם. בדיוק. אז עם הבן אדם הזה ספציפית נצטרך לעבוד על שינוי של התזרים. יהיה בן אדם אחר, יגיע, ואנחנו נראה שכל לקוח, כאילו, וקרה לי שראיתי לקוח שדווקא המוצר הכי יקר שלו היה הכי, זה גם הגיוני, היה עם הכי הרבה פחות רווח, שזה הגיוני ולגיטימי, אבל יש איזשהו גבול מסוים שממנו אתה אומר, אוקיי, זה לא שווה את זה. זה לא שווה להשקיע את הזמן לעומת מה שאני מקבל. בדיוק, ואתה רואה שבגלל שמרוב שהמוצר היה יקר והוא רצה לתת בו ערך וערך וערך, אז הוא ייצא עבודות והוא עשה זה ופה ושם,
ונשאר לו בסוף ממוצר של 30,000 שקל, נשאר לו פחות כסף ממוצר של 2,000 שקל. כאילו, זה ברמת ההזיה. פסיכי. אבל זה קורה. כאילו, זה בא אבל לידי ביטוי מבחינת, זה גם קשור אולי לניהול זמן? לא הייתי אומר שזה קשור לניהול זמן, הייתי אומר שזה כי קשור... אם אני לא מייעל את עצמי נכון, ואם אני משקיע על לקוח של 2,000 שקל 7 שעות עבודה, אז אם הייתי עושה את אותו דבר, ואולי מייעל לעצמי שעתיים מאותה עבודה של 7 שעות, אז בשעתיים שנותרות אני יכול להתעסק במשהו אחר, ולהכניס לקוח חדש. ואם אתה לוקח את זה שעתיים פר לקוח, ואני מסתכל על זה מבחינה חודשית, שעתיים לקוח, אני עושה את זה ביום אחד עבודה, אני מכפיל את זה ב-30, אנחנו מדברים פה על 60 שעות. מסכים איתך. 60 שעות, זה עוד 5-6 לקוחות בכיף. אז השאלה, אם באמת הניהול זמן שלי זה משהו שהוא נכלל בכל האירוע. בסוף צריך להבין כמה לקוחות אני יכול להכיל. בסדר, אם אתה בן אדם אחד ואתה one man show... רוב העסקים המתחילים זה one man show. נכון, אבל אם אתה לוקח את הבן אדם, בוא נגיד את העסק הממוצע, ואתה מסתכל עליו ואתה אומר, אוקיי, הוא בן אדם אחד, מוכר תהליך, לא יודע, איזה תהליך אתה רוצה שנדבר עליו, מה שאתה רוצה. עם מאמן כושר. מאמן כושר, לך. בסדר, סבבה. מאמן כושר שעושה אימונים אישיים, אז אותו מאמן כושר בסוף יש לו כמות שעות מוגבלת ביום, בסדר? הוא לא יכול לעשות יותר מ6 שעות של עבודה, והגזמתי ממש רק על העסק. למה? כי יש אנשים שמאחרים, ואנשים שפה בין לבין, ואיפה הלשווק, איפה הלמכור, איפה הניהול השוטף של העסק, איפה כל הדברים האלה. זמן עבודה פרופר אנחנו מדברים על 6 שעות. 6 שעות, ואתה מגזים. והגזמתי לטובה, בסדר? כן. 6 שעות והגזמתי לטובה, ויש לו 5 ימים בשבוע לעבוד, ובוא נגיד עוד 2 שעתיים בשישי, סך הכל אנחנו מדברים פה על 32 שעות. חישוב מהיר. כן, מה נעשה? אז אנחנו מדברים פה על לא יותר בחודש, מסך הכל 160 שעות. נכון. זה מה שזה אומר בפועל. לא, סליחה, לא 160 שעות, אנחנו מדברים על 128, משהו כזה, 130. לא רלוונטי. נגיד. 130 שעות עכשיו, ואם אני לוקח עכשיו 50 שקל לשעה, או 100 שקל לשעה, או 200 שקל לשעה, באיזשהו מקום, ייגמר לי הדבר הזה. אז צריך להבין איך אני ממציא את עצמי מחדש. אז או שעכשיו אתה נותן איזשהו מוצר חדש, או שאתה מבין איך אתה מרוויח יותר מכל לקוח, או שאתה מביא עכשיו בן אדם שיעשה את זה במקומך או איתך ביחד. עכשיו, כל הדבר הזה בסוף מגיע למצב שבן אדם שמגיע אליי צריך להסתכל האם הוא בכלל יכול להכיל עובד, כאילו, כי... מבחינה כלכלית אתה מדבר? לא, מבחינה כלכלית זה מסתדר מהר מאוד. כאילו אם עכשיו אני מכניס 50,000 שקל ואני יודע שהעובד יעלה לי 20,000 שקל, אבל הוא יעזור לי לגרום לעצמי להרוויח עוד 50, זה שווה. נכון. זה משחק של מספרים. אם אני עכשיו משלם לעובד חדש 20 ואני מרוויח ממנו 50, מדהים. אבל בסוף זה מאוד קשה לבן אדם שעכשיו נמצא ב-one man show רגע, להסתכל ולהגיד, אוקיי. כי נורא קשה לעשות את הזום אאוט. זה כן, שאתה בתוך הדבר, ואתה עושה לי גם וגם וגם וגם, אתה לא יהיה לך את ההתנתקות אחורה ולראות איך זה נראה, וגם הדרך שיפור שלך היא תהיה הרבה יותר, פחות אפקטיבית. כן, וגם בעל עסק שהוא בהתחלה שלו, הרבה פעמים מסתכל מחודש לחודש. הוא מסתכל כאילו, אוקיי, חודש אחד עשיתי 5,000, אני רוצה חודש הבא לעשות 7, נגיד. והרבה פעמים מה זה הרבה פעמים? זה תמיד טעות, כי אני רוצה להסתכל על טווח הארוך, אני רוצה להבין האם הפעולות שאני עושה עכשיו יקדמו אותי גם בטווח הארוך, כי אם אני עושה משהו שיביא לקוח חדש מחר בבוקר, אבל... שם זה ייגמר. כן, כאילו בסוף, אתה יודע, לקוחות זה משהו שבא והולך, אבל אתה צריך שיהיה לך איזושהי אסטרטגיה קדימה, אתה צריך להבין, אוקיי, אחרי שנגמר התהליך, מה אני עושה איתו? האם אני מוכר לו משהו חדש? האם יש לי איזשהו מוצר שאני נותן בהתחלה כדי שלקוחות יבואו אליי? כאילו, מה אני נותן, איזשהם הנחות אני נותן? כאילו צריך, נגיד עכשיו היה בלק פריידיי, כאילו, האם אני נותן איזושהי הנחה? האם זה מסתדר בכלל ברמה מספרית? כן, אתה אומר לא סתם לזרוק הנחות. כן, ויש אנשים שעושים את זה, כאילו זורקים סתם הנחות, אוקיי, כולם נותנים הנחה, בואו ניתן גם הנחה. חייב. כולם עושים, אחי, למה שאני לא אעשה? או עזוב את זה, נגיד עכשיו אני מתמחר את עצמי ב1,000 שקל, למה? כי כולם מתמחרים 1,000 שקל. מאיפה אתה יודע? כאילו, יכול להיות שהוא יש לו הוצאות של 800 ולך יש הוצאות של 200, אז לך זה יצא רווח קטלני, והוא יצא לו רווח מאפן, ובכלל הוא הפסדי, ואתה עם תזרים חרה, ואתה לא תצטרך לשלם שכירות. לא יודע, כאילו, הכל תלוי פר בבעל עסק הזה. בדיוק, ואנשים לא מסתכלים על זה בדרך כלל, הם אומרים, אוקיי, בוא, כמה השוק לוקח, בוא ניקח 100 שקל פחות או 200 שקל יותר, ויאללה, זהו. זה מש. כן. לא חושבים על זה לעומק. בוא קודם תתחיל להבין מכמה אני רוצה להרוויח. כמה אתה רוצה להרוויח? כאילו, אם נגיד ניקח את אותה דוגמה של מאמן כושר, נגיד הוא רוצה להרוויח 30,000 שקל בחודש, והוא לוקח, ואנחנו לוקחים 100 שעות, בסדר? 100 שעות שהוא רוצה לעבוד. אז אנחנו יודעים שהוא צריך לקחת 300 שקל פר לקוח, כי אם לא, הוא לא יגיע ל-30,000 שקל. נכון. ואם הוא רוצה להרוויח את ה-30,000 שקל, אז אולי צריך לקחת 400, כי הוצאה שלו על כל לקוח היא 100, נגיד.
ואז כך... כאילו לתמחר את עצמך מעל מה שאתה רוצה, כדי שאחרי קיזוזים זה יצא לך הסכום המדויק. לא לתמחר מעל מה שאתה רוצה. אם אתה יודע שכל לקוח עולה לך 100 שקל, ברמת השיווק הזה, אז אתה עושה 400 שקל כדי להרוויח את ה-30, או להכניס יותר לקוחות, כאילו, בסוף זה מגיע לאיזושהי נקודת איזון, שאתה יודע, אוקיי, מכאן אני מרוויח יותר, מכאן אני מרוויח פחות. אני רוצה שנלך לנקודה נורא מעניינת, נושא הבית ספר, לקחתי אותך הרבה שנים אחורה. הרבה מאוד, אני מקווה שאתה זוכר משהו. כן. נושא הבית ספר בגדול, לא לימדו אף תלמיד במדינת ישראל, 12 שנה. חקרתי קצת בעצמי, כי אותי זה גם מעניין. במדינת ישראל אנחנו לומדים, תלמידי מדינת ישראל לומדים 2,000 שעות יותר בממוצע, מכיתה א' עד י"ב. וואלה. כן. נשבע לך, זה מחקר אמיתי, אני לא זורק שעות. מכל מדינה אחרת באירופה. 2,000 שעות יותר. זה כמו 10 חודשי עבודה של בן אדם, אוקיי. ובכל 2,000 שעות יותר, אני לא אגיד לך מה שכולם לומדים, בכל 2,000 שעות יותר, לא לימדו אותנו חינוך פיננסי. או שלימדו ברמה שהיא נורא מינורית, כן. אבל לא הביאו לך מספיק כלים כדי לדעת להתנהל מול בנקים, לדעת מה זה ריבית דריבית, לדעת לגבי הלוואות, השקעות, מינופים, אתה לא באמת נחשפת. ואני רוצה לדעת כמה זה, לדעתך, משפיע, אם היו מקדישים לכל תלמיד, בוא נגיד פר שנה, 200 שעות, אני לא הולך רחוק, כן. 200 שעות בשנה לחינוך פיננסי, ללמוד להתעסק עם כסף, מה זה כסף? הרי בסוף זה מה שמנהל את העולם, כסף וכוח. 200 שעות זה הרבה. בשנה? כן, מספיק שעושים 10 זה היה מספיק. שיתנו משהו, לא יודע, אני מסתכל לא, על זה. אני אומר הכי אמיתי. אני מסתכל על אחי הקטן. תן 10 שעות זה מספיק. אחי כיתה ח', הוא לא יודע איך כסף, כאילו אני לא מצפה ממך לדעת איך עובדת השקעה או בכיתה ח', אבל בסיס, איך להתנהל עם כסף. כי בוא'נה, רוב האנשים לומדים, אני למדתי על עניין הכסף, על הבשר שלי, על טעויות שאני עשיתי, על קורסים שאני שילמתי עליהם, שבדיעבד לא השתמשתי בהם אפילו, על טעויות שאם היו מלמדים אותי, ואם היו באים ומכוונים אותי ביחד, אז וואלה, אני יכול להגיד לך שלא הייתי טועה בהם. אולי באמת הייתי מצליח לקחת את זה למקום אחר ולהוביל את עצמי למקום הרבה יותר טוב כרגע. עכשיו, השאלה שלי זה, מה דעתך על כל העניין הזה, באמת על חוסר לימוד, ואם זה, יש לזה אינטרס ישיר למצב כרגע. כי אנשים נורא נוח להם שהם לא יודעים. נוח למדינה שאנשים לא יודעים על כסף. זה טוב לה. קודם כל המדינה, ברור שנוח לה שאנשים לא יודעים על כסף, כי ככל שאתה יודע פחות, ככה אתה... שואל שאלות פחות. לא, ככה אתה פשוט תקבל פחות. ברמת ה... בוא נגיד, ניקח את הבן אדם העצמאי הממוצע, שלא יודע מספיק על מיסים ולא טורח לשאול את הרואה חשבון שלו יותר מדי, אז יש להם יותר מס למדינה, אבל המדינה... או אנשים שאין להם אפילו רואה חשבון. זה בכלל טעות, אבל זה לא רוב האנשים. אולי עוסקים פטורים, וזה לא... בוא נגיד, זה לא הרוב של מדינת ישראל. רוב האנשים כן עובדים עם רואה חשבון, או לפחות יועץ מס. כאילו, כן עובדים עם מישהו שמבין בזה, אבל לא תמיד הם טורחים לשאול, ולא על כל דבר רואה חשבון יגיד לך לבד, בוא תביא לי גם הוצאות כאלה והוצאות כאלה. ובסוף, ככל שאתה יודע פחות ברמת המיסים שלך, ברמת הדברים, ככה תשלם יותר למדינה, המדינה יותר מבסוטית. אבל גם ברמת הבנקים, וכאילו, אנשים יש להם טרמינולוגיה שכאילו הבנק זה חבר שלו, בסדר? זה כאילו, נגיד, אני גם עבדתי בעולם הבנקאות קצת, וכאילו בן אדם מתקשר אליך, מבקש הלוואה ועניינים, והוא אומר לך, הוא לא מבקש הלוואה בקטע של... אני עושה עכשיו השוואה בין בנקים, אני עושה עכשיו השוואה בין חברות אשראי, בוא תגיד לי רגע מה הריביות שאתם רוצים לתת לי. ממש לא, הלוואי והיה כאלה. אנשים מתקשרים ואומרים לך, אתה חייב לעזור לי, אני חייב הלוואה. מצוין, בוא אני אתן לך הלוואה. עכשיו, כאילו, אתה יודע, בן אדם שבא אליך ככה, אתה לא... בנק לא יבוא ויגיד, אוקיי, בן אדם בא אליי בצורה כזאת, אני יודע שאם אני לא מביא לו הלוואה, כאילו, לא ילך למקום אחר. כנראה ששאר המקומות כנראה סרבו לו. אז אני יכול לדפוק אותו בריבית, כאילו, וככה זה עובד, כאילו, אנשים לא עכשיו... לא חוקרים לעומק. אם אתה עכשיו היית הולך ועושה ברמת החקר שוק 3-4 בנקים, אתה הולך לבנק אחד, אתה מקבל הצעה, פריים פלוס 2 נגיד, להלוואה של 100,000 שקל. ואתה הולך לבנק אחר ואומר, הנה זאת ההצעה, מה אתם יכולים לשפר? אני מבטיח לך ב100% שישפרו לך. וזה עובד במשכנתאות, וזה תפקיד של יועץ משכנתאות, אבל בסדר, לא משנה. אבל זה עובד בכל הלוואה שאתה לוקח, זה עובד בצורה כזאת. אנשים נהנים מהחוסר ידע של האנשים פה כן. פשוט. ואם אני שנייה מסתכל לצורך העניין על בית ספר, כאילו בסוף מי בא ללמד אותך על חינוך פיננסי? מי ילמד אותך? המורה או מורה? הם לא מרוויחים, כאילו... אני חושב שהם מורה ומורים בבית ספר, הם מרוויחים ממש מעט לעומת העבודה שלהם, שזה עצוב.
אבל הם מרוויחים מעט, ויכול להיות הרבה פעמים שהם לא מתנהלים טוב בעצמם, אז כאילו, איך הם ידעו ללמד אותך, אתה מבין? אוקיי, אז אני חשבתי על זה, כי זו תשובה שאני ציפיתי לה, כי זו תשובה שאני שומע הרבה, אבל חשבתי על משהו אחר. יש מרצים באוניברסיטאות שמתעסקים בזה. יש עשרות אנשים שאני מכיר באופן אישי, שבאים, ואני בטוח שאם אתה תגיד להם שאתה עושה פרויקט, ואתה רוצה ללמד ילדי בית ספר, לא משנה באיזה גיל, על חינוך פיננסי, הם יתנדבו כדי לבוא לתת להם. כן. אז אני מנסה להבין למה? למה לא? למה למנוע מאיתנו את המידע הזה? קודם כל, אנשים לא ששים לעשות דברים בהתנדבות. כאילו, לא יודע, לפחות לא בתחום הכסף. בוא נגיד, יודע מה, בוא נגיד שכן וזה, סבבה. לא יודעת כמה משרד החינוך יאפשר את זה. אתה יודע, אני מבחינתי בעד, כאילו, אני מתרכז במה שאני יכול לשלוט עליו. נכון. בסדר? אני לא יודע כמה אני יכול לשלוט על הדבר הזה, הלוואי, באהבה, אבל עוד פעם, לא מרגיש שאני יכול לשלוט בנושא הזה, ובגלל זה אני אומר, כאילו, וואלה, אם יש מישהו מרצה שרוצה לעשות את זה, הוא יעשה את זה. זה לא... בהתנדבות עוד, כאילו, אף מנהל בית ספר לא יגיד למרצה שבא בהתנדבות מאוניברסיטה שרוצה להעביר ידע פיננסי, אף מנהל בית ספר לא יגיד לאותו מרצה, לא, אנחנו מלאים. כאילו, זה לא יקרה. אני רוצה לשאול אותך שאלה לקוח שהיה לך. לקוח ספציפי בראש שלך, אתה לא חייב להגיד גם שמות. שהובלת אותו תהליך מסוים, שעבר אצלך דרך, שמרמת מסוימת, אתה הצלחת, אני רוצה לשמוע את הפעולות שהבאת, את הנקודות שאמרת, ואת כל התהליך שעטפת אותו מסביב, כדי להוביל אותו באמת מנקודת שפל, אני אקרא לזה, לנקודה שהוא מצליח להחזיק את עצמו. אני לא אגיד לך בן אדם מיליארדר, אבל בן אדם שהוא מחזיק את עצמו. בסוף מה אנשים רוצים? אנשים בדרך כלל, גם עצמאים אגב, לא מחפשים להיות מולטי מיליארדרים. כאילו הם אומרים, אוקיי, כשכיר אני לא יכול להרוויח, בוא נגיד, יותר מ10,000 שקל, אני רוצה רמת חיים מסוימת, אז בוא נהיה עצמאי כדי שאני אוכל להרוויח יותר כסף ולאפשר לעצמי רמת חיים סבבה במדינה הזאת, כי המדינה בסוף היא מדינה יקרה. ואם עכשיו אתה לוקח בן אדם שכל חודש מהעסק, וזה המקרה, שבן אדם שהרוויח אזור ה-25,000 שקל כל חודש מהעסק, ואחרי מיסים, אחרי הוצאות אישיות, אחרי הכל, נשאר לו מינוס. לא, נשאר לו מינוס. מינוס בחשבון בנק כל חודש וזה עניינים. ואז אחרי זה טיפלנו קצת במספרים, הסתכלנו שנייה מה אפשר לעשות ברמת העכשיו, וזה לא רק בוא נעלה מחיר ונוריד את ההוצאות, זה שנייה להבין מעבר את האסטרטגיה לטווח הארוך, כאילו מה המטרות שלך, לאן אתה רוצה להגיע, האם אתה רוצה, אז היה בזוגיות, אמר אני רוצה להתחתן עוד X שנים, אז סבבה, אז בוא נבנה תוכנית לזה, כי בסוף כל דבר יעלה לך כסף, נכון. כאילו, ואם אני שנייה מסתכל גם טיפה החוצה, אז גם נגיד לצורך העניין בלת"מים, בסדר? בלת"מים, דברים שאתה לא מתכנן. זה משהו שאתה חייב להיות מוכן אליו. אם עכשיו, לא יודע, קורה קורונה, קורה מלחמה, קורים דברים שאתה לא יכול לתכנן אותם, אז אתה צריך שיהיה לך משהו בצד. עכשיו, אנשים עושים טעות בזה שהם לא יודעים למה הם קוראים בלת"מים. מה זה אומר? נגיד עכשיו בן אדם, נולדה לו ילדה, בסדר? נולדה לו ילדה וזה, הוא אמור לדעת, מה זה אמור לדעת? כאילו, אתה יודע שבגיל 12 יהיה לה בת מצווה, נכון? נכון, יודע, זה כאילו, לא בלת"ם. זה לא בלת"ם, אבל מה הם אומרים? כשהילדה בת 11, הם אומרים, וואי, שנה הבאה בת מצווה, מה נעשה, מאיפה נביא כסף? אבל היה לך 12 שנים להתכונן, כאילו, בוא, זה לא זה. אז אם אתה מסתכל על דברים שנייה מראש, אז אתה יודע לצפות, נגיד גם ביטוח לרכב. אנשים אומרים, וואי, נפל לי הביטוח לרכב וטסט וזה, באותו חודש. אבל אתה יכול לדעת. נשמה, הביטוח לרכב היה שנה שעברה, היה לפני שנתיים, הטסט גם, כאילו, בוא, זה לא זה. אז כשאתה מתכנן דברים לטווח הארוך, ואתה שנייה מסתכל גם על בלת"מים, גם על דברים שאמורים לקרות, כמו ביטוח, טסט, דברים כאלה, אז כל החיים שלך נראים אחרת, הם טיפה יותר מתוכננים. בסוף מה זה להיות עצמאי במדינה? זה חוסר ודאות, לא משנה גם באיזה מדינה, זה תמיד חוסר ודאות. אבל אם אתה יודע לייצר לא 100% ודאות, אבל יודע לייצר 70%, 75% ודאות בתוך כל הכאוס הזה, בוא נעשית לבן אדם עולם, כאילו. נכון. ברגע שאתה מסדר את הדברים כאילו טיפה, ואתה לא הולך לאיבוד. יש לך הכל, אפילו לא צריך לעשות פעולות, אלא לרשום את הדברים לפניך, כזה. לגמרי. שהכל יהיה לך מול העיניים, ולפי זה אתה תדע לנתב את הפעולות. ברמת אני יודע שנגיד חסכתי לאותו לקוח נגיד חסכתי 5,000-6,000 שקל כל חודש, אז הוא יודע מה הוא עושה עם הכסף הזה, חלק הולך להשקעות, חלק הולך חזרה לעסק כדי להגדיל את ההכנסות, חלק הולך לפה, חלק הולך לשם, חלק הולך לבלת"מים, אז הוא יודע להגיד, אוקיי, סבבה, אני יודע מה אני עושה, אם עכשיו חודש הבא אני אכניס 10,000 שקל יותר, כי הוא כבר תכנן את עצמו, וגם בתוך זה נכנס העלאת רמת חיים. כאילו בסוף, אתה יודע, אנחנו בני אדם. אבל יש הרבה אנשים שמרוויחים הרבה מאוד כסף, ואוטומטית, בוא'נה, עשיתי יום 250,000 שקל רווח, אז טוב, מחר אני הולך להביא דירה, וגם רכב. שיהיה בהצלחה. הדרך לפשיטת רגל תהיה מהירה, כי
אם אתה, ברגע שאתה מכניס סכום כסף גבוה, לא משנה גם מה הסכום הזה, לבן אדם אחד זה יהיה 30,000, לבן אדם אחר יהיה 500,000, לבן אדם אחר יהיה 5 מיליון. אם ביום למחרת שאתה הכנסת סכום כסף מסוים, לא דאגת לחודשים שלא יהיה את ההכנסות האלה, אז זהו, אני בדיוק רציתי להוביל אתה לנקודה. גוזר על עצמך חיים לא טובים. אני רוצה טיפה לגעת בהבדל בעיניך לפחות, בין השקעה לבין, אתה יודע, בזבוז שאתה מוציא. השקעה, שמתי כסף, שמתי 5,000, 10,000, לא משנה כמה סכום כסף, חזר אליי פי 2, פי 3, לא משנה תוך כמה זמן, לא משנה. אוקיי. אבל זה השקעה, ההשקעה זה שמתי כסף, יחזור אליי 2x, יחזור אליי 10x, לא משנה תוך כמה זמן, אבל אני יודע שיחזור אליי יותר ממה ששמתי. בזבוז, הוצאתי 5,000 שקל, חזר אליי 0. חזר אליך חולצה יפה מפראדה. כן, בדיוק. שתחזיק לך חודש. אגב, יכול להיות שגם זה, יכול להיות שזה יחשב השקעה לבן אדם מסוים, לא יודע, בגלל שראיתי אותך עם חולצה של פראדה וזה, ניגשתי אליך, שאלתי אותך מה אתה עושה בחיים, ופתאום סגרנו עסקה של 50,000 שקל, זה לא השקעה? זה השקעה, אבל כמה כאלה כבר אתה מכיר? כן, אבל כמה כאלה אתה מכיר שקונים חולצה של פראדה ב-5,000 שקל? נקודה יפה. לא, אבל זה כאילו בסוף, אתה יודע, אפשר להסתכל על מספרים ודברים וזה, עד מחר, אבל גם נגיד לתחושה, גם אמרתי את זה בהתחלה, גם לתחושה יש הרבה מאוד מההשקעה הזאת. אם נגיד קניתי חולצה יקרה, אבל יש לי את הכסף, לא עכשיו אני קונה חולצה יקרה כי יש את כל החרטות האלה של תודעת שפע, לך תקנה עכשיו חולצה ב-5,000 שקל. ותחזור אליך כסף אחר כך. כן. ובגלל שאתה במיינדסט שיש לי וואלה קניתי חולצה יקרה, אז אני ארוויח כסף ואני אראה כסף ברצפה. בדיוק. אם זה המצב, אז אתה לא בלופ, נשמה, כאילו זה לא זה. אבל אם אתה הולך למקום כזה של קניתי חולצה ב-5,000 שקל, כי אני יכול להרשות לעצמי, כי יש לי כסף, כי יש לי דברים בצד, ווואלה זה גם העלה לי טיפה את הערך העצמי, בגלל שאני מרגיש יותר טוב בחולצה הזאת, זה השקעה בעיניי. שאלה אחרת, לכיוון אחר. בעיניך, במדינה של היום, אני מדבר במדינת ישראל בעיקר, תקח את זה לאיזה כיוון שאתה רוצה. אני בעל עסק, אני מקבל אחלה של כסף כל חודש. האם אני יכול להתעשר ולהגיע למצב שוואלה, אני מעלה את רמת החיים שלי ברמה טובה מאפיק השקעה אחד, מעסק אחד? אם אני יכול להיות עשיר ברמת היום-יום שלי מעסק אחד שיש לי. כן אני ולא. עכשיו עושה פודקאסטים, זה מה שאני אוהב, זה הפשן שלי, זה האהבה שלי. כן. אם אני יכול להיות עשיר ברמה של וואלה, אני מצליח להחזיק לעצמי בית, מעסק אחד. כמו שאמרתי, כן ולא. בסדר? אתה יכול להתעשר בארץ מעסק, אבל לא כמקור הכנסה בודד. למה? כי אם עכשיו מהעסק שלך אתה בן אדם שיש לו עסק רווחי, שמרוויח את ה-30,000 שקל בחודש, בוא נגיד לא הכנסה, מרוויח 30,000 שקל לכיס. בחודש. כן. ועכשיו יש לך הוצאות, מחיה, עניינים, אישה, ילדים, פה ושם. ומפה, מהרגע הזה, אתה גם משקיע את הכסף שלך לטווח הארוך בשוק ההון, במוצר שייתן לך 8% לשנה, אתה כן תצליח להתעשר. במונחים של מי שלא מבין, 8% זה הרבה? 8% זה הרבה אם אתה משקיע לטווח ארוך. 100% זה הרבה, 100% זה הרבה, אבל אם זה קורה פעם אחת, אז זה לא מספיק. יפה. ואם 8% קורה 60 שנה, אז זה משהו אחר לגמרי. יפה. וזה העניין של ריבית דריבית. כאילו אם עכשיו אני עושה 8% בשנה למשך 60 שנה, זה לא רק לא יודע, 100,000 שקל ששמתי השנה, אז אני אקבל מהם 8%. זה גם 108,000 שקל של שנה הבאה, וה-500,000 שקל של עוד 4 שנים. המחיר עולה בהתאם לשנים שזה עובר. בדיוק, ככל שיש לך יותר כסף, גם הריבית היא בהתאם, כאילו בסכום. בסוף התשואה של ה-8% זה לא באמת משתנה. עזוב שזה ממוצע, כן, יש שנים של ירידה, יש שנים של זה, לא בא להגיד לך שהכל ורוד, אבל בסוף, אם אני שנייה מסתכל לטווח הארוך, בן אדם שיש לו עסק אחד, מקור הכנסה אחד, לא יצטרך להתעשר אם הוא לא עושה עוד כל מיני פעולות. עוד פעם, תלוי מה אתה מגדיר עושר. אם אתה מגדיר עושר כ2 מיליון שקל בחשבון בנק נגיד, כן, יהיה אפשר להגיע לזה תוך 40-50 שנה נגיד. אבל אם אתה רוצה ממש שיהיה לך עושר וביטחון כלכלי אמיתי ומלא, צריך גם להשקיע וצריך לעשות עוד כל מיני פעולות. הבנתי. אני רוצה שניגע באמת בנקודה האחרונה, שאותי מאורע מעניינת. בשלוש שנים האחרונות, מדינת ישראל חוותה מפלה לא קטנה. לא פעם אחת גם. ראה ערך קורונה, פיגועים. היה לנו מלחמה עכשיו שבשביעי לעשירי, כל הבלגן שקרה. איך אתה רואה שזה משפיע על התזרים של אנשים, על הסכום, על הרווח שלהם? אנשים מפחדים למכור. בוא נדבר דוגרי. אנשים אומרים שוואלה, אולי זה לא הזמן למכור. אנשים נמצאים במשבר, אנשים נמצאים בבכי, יש אנשים שחטופים, יש אנשים שלא עלינו נרצחו. למה שאני אשווק את עצמי? תשמע, בסוף זה שאלה נכונה ושאלה טובה ואמיתית, אבל בסוף הבן אדם שעכשיו משווק ואנשים בתגובות כותבים לו זה לא הזמן, מה אתה משווק, מה אתה זה, אז כאילו בוא אחי, מי אתה? כאילו
אתה לא תשלם לי את החשבונות, נכון? נכון. אם יש לך גם עובדים וזה, אתה מפרנס אנשים, כאילו, אתם לא תפרנסו אותם, נכון? כאילו, סבבה, בשבוע הראשון כולם היו בהלם, גם אני לא עשיתי שום דבר וזה, אבל בסוף, כאילו, צריך להבין שאני לצורך העניין, תוך כדי המלחמה, דיברתי שנייה, איך להתמודד עם התקנות של המס, איך להתמודד עם התקנות של הבנקים, כאילו, בסוף אנשים צריכים את זה, ועזוב את כל הדבר הזה, עכשיו היה לנו את ה-Black Friday, אנשים הוציאו 350 מיליון שקל, אתה יודע בכמה זמן? אני לא רוצה לנחש. 3 שעות. 3 שעות, זה היה אתה יודע הסכום. שתכננתי להגיד לך 3 ימים. לא, 3 שעות, 350 מיליון שקל. בארץ. בארץ, רק בארץ. 350 מיליון שקל. זה לא אומר, אנשים לא הפסיקו לקנות, נכון, המצב רע והמצב לא טוב וזה, אבל אנשים עדיין מחפשים לפעמים מחפשים גם את הבריכה הזאת, מחפשים איפה לקנות, מחפשים איפה לעשות. וכשיש לנו, לצורך העניין, אם אני שנייה מסתכל גם על נקודות איזון, אז בקורונה המון אנשים אמרו, אוקיי, אני לא יכול לסמוך על היותי שכיר, בוא אני אלך להיות עצמאי. עכשיו, אני מאמין שבסוף הכל באיזשהו מקום מגיע לאיזון. אז בקורונה יצאו המון אנשים לעצמאות. אבל במדינה של 8 מיליון אנשים, אתה לא יכול ש3 מיליון אנשים יהיו עצמאים. זה לא אפשרי. אתה חייב את האיזון בין השכירים לעצמאים. זה לא יקרה, זה לא אפשרי. אז כשקרה הדבר הזה, סבבה, המון אנשים הפכו להיות עצמאים, וזה הלך ונהיה חזק וצבר תאוצה וצבר פופולריות, כי אנשים הבינו שהם לא יכולים לסמוך על אותם שכירים, כי יכול להיות שיפטרו אותם. ואז פתאום קרתה מלחמה. ואז אנשים הבינו, רגע, אם אני עכשיו עצמאי, המדינה לא תדאג לי, המדינה לא תשלם לי על החודשים האלה, פתאום אתה משלם מע"מ ומס הכנסה. אתה משלם, עזוב, עסקים שיש להם מקום פיזי וזה, פתאום צריכים לשלם עדיין את הארנונה של ה-15,000 שקל שהם צריכים לשלם כל חודש, ושום דבר לא משתנה, וכאילו אף אחד לא בא לעזרתם, גם לא המדינה וגם לא הזה, ופתאום אומרים, וואלה, אולי זה לא בשבילי, כאילו, מה אני צריך את כל הלחץ הזה? אני משלם כל כך הרבה כסף, העסק שלי גם לא רווחי מלכתחילה, אין לי תזרים כמו שצריך, אז כאילו, יאללה, די, בוא נהיה שכיר של המתחרה שלי, וסלמת. כאילו, זה פחות כאב ראש. כן, ולפעמים להיות שכיר של המתחרה שלך, של המתחרה הכי גדול שלך, יגרום לך להיות עם יותר כסף בכיס. כאילו, אם אתה בן אדם שהעסק שלו לא רווחי, עם כמה שזה עצוב, זה נכון. כאילו, אתה אומר, עדיף לי להיות שכיר אצל מישהו שאני עושה אצלו יותר כסף בחודש, מאשר להיות עצמאי, עם הטייטל עצמאי, אבל מרוויח פחות. אם עוד פעם, אם המטרה שלך, כאילו, השאלה היא למה יצאת לעצמות. אם יצאת לעצמות נטו בגלל כסף, אז כן, חד משמעית. כאילו, אם אתה יכול להרוויח יותר במקום אחר, למה שלא תעשה את זה? אבל אם אתה יצאת לעצמות כי אתה רוצה, לא יודע, לשנות משהו בעולם, לתת יותר ערך, לתת יותר זה, אגב, גם כשכיר אתה יכול לעשות את זה באותו תחום בדיוק, במקום להיות עצמאי, תהיה השכיר, אבל בסדר. אבל בכל מקרה, אם אתה עכשיו מסתכל על הדבר הזה, ואתה אומר, אוקיי, קרה עכשיו איזשהו משבר. איך אני יכול להתחזק מהדבר הזה? כי בכל משבר יש גם את העניין הזה שתכלס, אתה יכול להתחזק מפה. כאילו, אתה אומר, אוקיי, אף אחד לא דאג לי, לא המדינה, לא הזה, לא פה, לא שם. ברוך השם, אצל המשפחה שלי וזה הכל בסדר, הכל טוב, בוא נבין איך אני מקדם את העסק שלי. כאילו, לכל משבר יש סוף משבר, כזה. כן, בדיוק. כל משבר יש את הנקודת עלייה. והנה עובדתית, אנחנו עוד לא עברנו את השלב הזה, ועדיין אנשים קנו ב-350 מיליון שקל ב3 שעות, שהיה להם את ההזדמנות הראשונה למבצע. כאילו... תשמע, זה סכום פסיכי. זה סכום לא קטן. זה שבר שיא, אגב. אני בטוח שגם יש הרבה אנשים שירצו לשמוע מזה עוד. שבאמת, שירצו לקבל מזה יותר ערך ותוכן. אני אשמח לשמוע איך אפשר להשיג אותך ברמה אישית. תשמע, אני מחפש מישהו אמין שינהל לי את התזרים, שידבר איתי על הכסף, שילמד אותי מה שלא מלמדים אותי בחוץ. איך אני אדע לסמוך עליך, ולמה אני אסמוך עליך, ואיפה אפשר למצוא אותך? תשמע, אחי, אתה מדבר פה דברים באמת, אני אומר את האמת, סופר רלוונטיים, סופר מעניינים, ושיש הרבה אנשים שאין להם את הידע הזה. אין להם את הידע כי לא לימדו אותם. עוד פעם, אנחנו מגיעים לאותה נקודה, לא לימדו אותם. כן. אז ללמוד איך אני משיג אותך, ומה אתה נותן לי שאף אחד אחר לא. תשמע, בסוף אפשר ללמוד לבד, לא יודע, או להמשיך ככה וללמוד על הבשר שלך מתישהו, אם בכלל. ובסוף מה שאני נותן, כאילו אני לא בא להגיד משהו רע על אף אחד משאר הקולגות שלי או שאר הדברים. בסוף זה עניין של האם אתה נותן משהו שהוא מותאם אישית לבן אדם, כאילו להגיד עכשיו לבן אדם, בוא תעבור איזשהו תהליך של ייעוץ פיננסי, אתה באת X, תצא Y, כאילו בסדר, זה נחמד, אבל כאילו... כולם אומרים את זה גם. נכון, כולם. אבל השאלה, האם אני יודע להתאים את הדברים כמו שצריך אליך, כאילו אם אני נותן בדיוק את אותו הדבר, אם לך אני עובר, אוקיי, מפגש ראשון אני עושה איתו ככה, שני ככה, שלישי ככה, אין פה באמת התאמה אישית, יש פה איזשהו משהו... דפוס כן, התנהגות, דפוס כן. עבודה. אתה באת אליי ככה, לך ככה, כאילו, אז בוא קנה קורס דיגיטלי, עדיף, ויעלה לך גם שליש מחיר, ותעשה את זה לבד, וזהו.
אבל אם אתה יודע באמת להתאים לבן אדם, כי במיוחד בעולם העסקי, הכל משתנה בשעות, כאילו ברמת עוד שעתיים יכול לקוח להתקשר אליי ולהגיד לי, שומע, אני לא חושב שהמוצר הזה נכון לי, בוא נשנה רגע, בוא זה, מתמחרים שנייה מחדש, כאילו, זה העניין. הכל דינמי. בדיוק, וכשאתה יודע לעבוד מול הדינמיות הזאת, הדברים נראים אחרת. מבחינת איפה אפשר להשיג אותי, אז יש את האינסטגרם שלי, ליאור דה סילביה, באנגלית, בעברית, מה שאתם רוצים, וגם יש לי את הפודקאסט שלי, זה בכיס שלך, ששם אני נותן באמת מלא ידע בחינם, גם על השקעות, על איך לנהל כספים בעסק, כל מה שצריך בעצם, וזהו, בגדול, בכל הפלטפורמות. אני נורא שמחתי לדבר איתך, והלוואי שהיה לי יותר זמן איתך. תודה על האירוח. תודה רבה. אני שמח נורא שבאת, ואני שמחתי לקבל נגיעה קטנה מכל העולם הענק הזה. אני בעצמי באופן אישי, יש לי הרבה מה ללמוד, ותהיה בטוח שאני אקשיב. אז זהו, רציתי להגיד לך תודה רבה שבאת. תודה רבה על האירוח. באהבה ענקית.